סדרה חדשה על הסדרה קוראים האזעקות המטרידות. היא מלא. אזעקה, כולם לבוא למקלט. אזעקת אמת. התאמנו על זה מלא. בואו, בנות. למה אנחנו לא ישנות ביחד? לא יודעת, אבל בואו מהר. האזעקות עוד פעם, הן מתחילות, בדיוק בזמן שאנחנו ישנים. בואו, שלא נאחר למקלט. טוב, הגענו למאמן בזמן. אזעקה. עוד פעם, כנסו מהר, לפני שעוד פעם. ועברנו את התקופה הזאת, עוד לא. אמא, אני מפחדת. גם אני מותקת לך לישון. אני יושן כאן. אני יושנת עד בייב. למה אבל לקחת לכולם את היי, מתוקים, אתם יכולים שנייה לקום? אני ישן עם אמא. אני ישן כאן. אין לנו מספיק מקום נראה לי לכולנו. אז אנחנו נצטרך לישון ביחד, תינוקת של אמא. נשאר רחוק פעם רק. תשנו רחוק. עדיף לכם לישון רחוק. יופי. תינוקת של אמא לא יכולה. אני גם בטח לישון. כעבור הבוקר. אמא. יש בית ספר היום. כי אנחנו אמורים ללכת למועצת התלמידים. לא מותק. אין בית ספר היום. בגלל כל האזעקות מבחינה ביטחונית אף אחד לא הולך היום לבית הספר. זה היה אתמול בלילה שהיו האזעקות. אז אנחנו בטלוויזיה מסקטרת. כן. אז אמרו שיותר לא יהיה בית ספר עד נראה לי עד החופש הגדול. אבל יש לנו את מועצת התלמידים. וסליחה, אני עוצרת שנייה את הסרטון. סליחה אם שאני עושה עם היד, פשוט אין לי עט כזה לטלפון. סורי. טוב, בואו נמשיך. אז אף אחד לא ילך היום למזכרות. אני רואה את הסלון עם אחות. ועדיף שנביא לכאן גם אוכל ושתייה. כעבור שהכל היה מוכן והגיע עוד אזעקה. אמא, בעוד אזעקה, ואני צמאה, לא הספקתי לקחת לי מים. יש לנו כאן מים, זוכרת? כן, איזה מזרבלים מים כאלה. וואו, ממש טעים. אבל האזעקות מטרידות אותי, אני מפחדת שתהיה עוד אזעקה ואנחנו לא נהיה לזה מוכנים, ואחרי זה אנחנו נמות, ולא בא לי למות. טוב, אני מנסה שנייה את זה, אולי הוא יעבוד. לא, העטים האלה לא עובדים מטלפון שלי כנראה. ושתדעו, אני מצלמת מהטלפון, אני משחקת מהטלפון שלי, ואני מצלמת מהטלפון של אמא שלי. מה נעשה, אמא? אנחנו נמות אם לא נהיה מוכנים. לך לישון מתוקה שלי, צהריים. אבא, אני הולכת לישון. אני אפשר לישון אותך. מה? אבל זה המיטה שלי. סורי, זה המיטה של כולם. בוא נלך לישון. אני הולכת לטלוויזיה והטלוויזיה נסתרת. יוצא לא בא לי לראות מהמחשב, אני רואה מהטאבלט. אני רוצה לראות מהטלוויזיה, לא מהטאבלט. נפעיל אותה. היי, גם טלוויזיה נדלקת.
וואי, טלוויזיה. כעבור שהיא הדליקה. היא הדליקה. איפה שאנחנו תשים את זה בסדר. ביטחוני. כעבור שהם תלכו להחליף. טוב, סורי, זה מה שמצאתי הכי דומה לחדשות. טוב, שהיא ראתה חדשות. טוב. תפתחו את הדלת, אני צריך עזרה. תפתחו את הדלת. תפתחו את הדלת. אני צריך עזרה. מי זה? טוב, אני אלך לבדוק. מי זה? אני צריך עזרה, אני אטום. אני צריך עזרה. בררתי ופתאום הייתה אזעקה. אתה יודע, זה כבר אמצע. מה זה משנה? תפתחי. טוב, טוב. תיכנס לרווחה. היי. מה? עוד פעם הבאת מישהו לי. תחתן איתו. אני רוצה להתחתן איתו. הוא חמוד, חתיך יותר ממני, ברור. לא, לא. הוא יותר דפק בדלת. הוא אמר שהוא ברח ופתאום הייתה אזעקה. אז הכנסתי אותו. סליחה. תיכנס לרווחה, יש לנו מיטה למטה אם אתה רוצה. תודה שאתם מחזירים לי. תרגע, אני חשוב, לא יהיה. תודה. אני פותחת חדשות. מה? מותר לצאת? לא, לא. אני שצריך להישאר כאן יום שלם. אמא, אנחנו רעבות. אותו דונט. כן, אני רוצה דונט. דונטים באים לפה שלנו. יש. טעים. אמא, אני לא כזאת רעבה, אבל... תאכלי. תהיי יותר רגועה. אמא, אני רוצה לשתות. תשמעי. תסיים את הסרטון. טוב, אז רצינו לומר לכם תודה רבה שצפיתם בסרטון של נויה. מקווה שנהנתם. טוב, ביי, נתראה בחלק ב'.